אני חייבת לנסוע. זה לא אומר שאתה צריכה להגיד בוקר טוב. בוקר טוב. אתה רוצה שאני אקח אותך לתחנה? כן, אני רוצה שתגידי גם שאתה אוהב אותי. מה, אמא? מה זה חשוב האוטובוס או מונית? את יודעת שאם הייתי יכול הייתי לוקח. סתם, די. תעשי לי מצפון. אנחנו מזהים גל טרור גדול מאוד שמתפרס על פני מקומות רבים. את מחבלת? גברת, יש כאן תור. בטח יש תור לגיהנום. אתם לא רואים שיש כאן מחבלת?